אז ככה, יש לי כאן תיקייה, הטלפון שלי, פתחתי אותו ומצאתי את התמונות שאני רוצה להעתיק או לגזור ולהדביק כדי שאני אוכל ליצור אלבום. אני בוחרת לבנות לי תיקייה בשם ספר לופה, לדוגמה, או בנושא מסוים, ואז לקחת את התמונות ומשם לשים בתוך לופה. אני רוצה להראות לכם את כל התהליך. חיברתי את הטלפון שלי או את מאגר התמונות שלי מדיסק און קי למחשב שלי, ואז הוא מכיר אותו באופן אוטומטי. אולי הוא יבקש אישור בטלפון לאפשר גישה לקבל את הנתונים. נפתח לי הטלפון או ה-USB, הדיסק און קי שלי, ואני יכולה בעצם לסמן ולהעתיק ולהדביק לתוך התיקייה שאני פותחת. אז הסימון נעשה בכמה אופנים. אופן אחד, אני יכולה לסמן את התמונה הראשונה, להחזיק את כפתור שיפט ולסמן את התמונה האחרונה שאני רוצה, והוא יסמן לי את כל רצף התמונות בין הראשונה שסימנתי לאחרונה. אפשרות נוספת, אם אני לא רוצה את כל רצף התמונות, אני מסמנת תמונה אחת, מחזיקה פעם את כפתור קונטרול ומסמנת את שאר התמונות שאני בוחרת, והן לא ברצף אלא רק בחירה אחת מסוימת בקליק שמאלי. זה מה שאני רוצה. אפשרות נוספת, כמו שסילבי אומרת, דרך העכבר, אני בעצם יכולה להתחיל לסמן מהעכבר קליק וגרירה על כל מה שאני רוצה. כאן זה כמובן גרירה ברצף של כל התמונות. הטיפ שלי זה כן לפתוח תמונה, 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 ולראות מה אני רוצה ומה אני מוחקת. זו הזדמנות נהדרת לעשות את הסדר הזה. גם אני בוחרת את התמונות שאני רוצה והטובות והיפות, וגם נפטרת מכל התמונות שאני לא רוצה. סימנתי את התמונות האלה. אם תסתכלו בצד ימין, הוא כותב לי, מתוך 141 פריטים, 10 נבחרו. בסדר? על ה10 האלו, יש לי כמה אפשרויות לקבל ולהעתיק את התמונות האלה. או למעלה בלשונית בית, באמצעות כפתור העתק, או בקליק ימין בעכבר, ואז העתק, או באמצעות קיצור מקלדת, קונטרול ו-C, קופי. העתקתי. כל התמונות אצלי ביד. אני יכולה לסגור את הטלפון שלי? כן, התמונות אצלי ביד. אני לא ממליצה לכן להדביק את כל התמונות בשולחן העבודה. זה מה שקרה לי. קורה. אני פותחת את צייר הקבצים, פותחת את תיקיית תמונות, אני יוצרת כאן תיקייה חדשה בלשונית בית, ואני מיד מקלידה לשם. השם יהיה בעברית ספר לופה חדש. פותחת את ספר לופה חדש, מה יש לי בו? כלום, תיקייה ריקה שכרגע... נכון, אני צריכה להדביק לשם. או באמצעות קליק ימין והדבק, או באמצעות קיצור מקלדת קונטרול V, או באמצעות כפתור בלשונית בית, הדבק. מה יקרה לתמונות שלי? האם נוח לי לראות את התמונות שלי בגודל הזה? קליק ימין, תצוגה, ואז אני יכולה לבחור בסמלים גדולים מאוד. ואז התמונות שלי יופיעו כסמל הרבה יותר גדול, ואני אוכל לראות את התמונות שלי ככה בצורה המיטבית. קליק ימין, תצוגה, ואני יכולה לבחור לדוגמה רשימה. מה אני רואה? את השמות של התמונות. בסדר? אז קליק ימין, תצוגה, אני יכולה לבחור איך אני רוצה לראות את התמונות שלי. אני ממליצה על סמלים גדולים מאוד, כדי שאני אגיד, אוקיי, את זו אני מוחקת, את זו אני משאירה, את זו אני מוחקת, את זו אני משאירה. אני סוגרת את התמונות שלי ופותחת את לופה. כשאני פותחת את לופה, אני עכשיו רק לדוגמה בוחרת את הספר הברירת מחדל שהוא שולח לי וכולי. תכף זה ייפתח, לוקח לו כמה שניות. רגע. נתקע.
כשאני פותחת את לופה ופותחת ספר, בצד ימין למעלה יהיו לי את כל התיקיות. איזו תיקייה אני אפתח? את תמונות, ובתוך תמונות אני אבחר את ספר לופה חדש, ואז למטה יופיעו לי כל התמונות. בסדר? רגע, הנה זה עובד. תכף אני אראה. כאן אני אבחר. כאן אני אבחר. ספר תמונות ולוח שנה בדיוק אותו דבר. אני רגע אראה לכם תמונה. דוגמה ללוח השנה. לוח שנה, הבא, לא חשוב איזה, אישור נפתח. הסייר קבצים שלי הוא זה. מה אני צריכה לפתוח? את תיקיית. תמונות. אתם ראיתם את הפלוס הקטן שהיה לי כאן? תמונות. את יודעת שהאור מאוד מפריע. רגע, אני אקבל. האור מאוד מפריע. רגע. ואני מחפשת כאן בתוך תיקיית תמונות. לא, את לא רואה את זה. יותר טוב? קבי הכל. כן? אז אני נכנסת כאן לתיקיית תמונות, ובתוך תמונות אני אחפש איזה תמונות? ספר לופה חדש. ברגע שאני מקליקה על ספר לופה חדש, למטה יופיעו לי כל התמונות שנמצאות ב... או יפן. לדוגמה, הכל יופיע לי מתחת. בדיוק אותו דבר, אני עוברת כאן לדוגמה לחודש נובמבר. לוקחת את התמונה וקליק וגרירה לבפנים. בסדר? בדיוק אותו דבר. גם כאן אני יכולה להחליט סידור של כמה תמונות אני רוצה. אני יכולה להכניס לדוגמה שתי תמונות ולגרור עוד תמונה לכאן. בדיוק באותו אופן כמו שעבדנו עם הספר. בדיוק אותו דבר. זהו. איך הגעת